שבוע אנחנו נקרא ויהי ושלח פרעה את העם ונונחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרוב הוא כי אמר אלוהים פן ירנחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים ויקח משה את עצמות יוסף עמו כי ישבע ישבע את בני ישראל אמור פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם בקצה המדבר ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן וחותם בדרך ולילה בעמוד אש להעיר להם ללכת יומם ולילה לא ימיש עמוד ענן יומם לעמוד האש לילה לפני העם וידבר אדוני למשה לאמור דבר על בני ישראל וישוב ויחנו לפני פי אחרות בין מרדון ובין הים לפני בעל צפון נכחות תחנו על הים ואמר פרעה לבני ישראל לבוכים בארץ הגר עליהם המדבר וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם כבד היה פרעה בכל חילו ובכל מצרים ובכל חילו וידו מצרים כי אני אדוני והיה סוכן ויוגד למלך מצרים כברכה ויפך לבב פרעה בעבדיו אל העם ויאמרו מה זאת עשינו כשילחנו את ישראל מעובדנו ויסור את רכבו ותעמו לקח עמו ויקח 600 רכב בחור כל רכב מצרים ושלישים על כולו ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמה וואה פרשת השירה, פרשת שירת הים. מה לנו גדול מזה, רבותיי? עם שלם, עם נאנח ונאנק, מלקק את הפצעים, אנשים פצועים, אנשים קרועים, זה בלי עין, זה בלי אוזן, זה בלי רגל, זה בלי רגליים, זה בלי יד, זה בלי ידיים. איזה אכזריות. 210 שנים, רבותיי, עם שלם, נמצא במצרים וסובל סבל נורא של שיבוד נורא והיום. טוב, אתה משתעבד באנשים, לקחת אותם תחת חסותך שכבר יעבדו לך בלי כלום. גם תרביץ להם, גם תענה אותם. מה השיגעון הזה? מה השיגעון הזה? אבל ככה זה. יהודים תמיד היו הפקר בעולם. כל אחד עושה בהם כבתוך שלו. אבל זה לא נעשה סתם. זה הכל בירור אחר בירור שעשה איתנו הבורא יתברך. ועם ישראל, רבותיי, נמצאים 210 שנים, ואתם יודעים מה זה? פתאום מגיע היום, קומו צאו מתוך עמי, צועק פרעה. קומו צאו מתוך עמי, כי אמרו כולנו מתים, לכו! הם מתחננים שיברחו. הם מתחננים שהעם ישראל יברח. המדרש אומר פרעה, אומר למשה, קום וצאו מתוך עמי, ויקום פרעה לילה. אומר למשה, מה? מה אמרת? לצאת? אתה משוגע? אתה כל הזמן בא אליי, אומר לי, דאז ורדע כלים, שברת לי את העצמה שלך לצאת, אתה אומר לי, מה אמרת? אומר, תגיד, אנחנו גנבים? אנחנו יוצאים בלילה? אנחנו יוצאים בבוקר, חמודי. אחרי קפה, קרואסון, משהו, כמו גנבים, אתה מפגר אתה? תמתין עכשיו. לא יוצאים. בעצם היום הזה, בעיצומו של יום, בעצם היום הזה עושים, הוציא השם את ציוות, את ציוות בני ישראל מארץ מצרים. בעיצומו של יום. אנחנו לא יוצאים כמו גנבים. אנחנו יוצאים ביום שלא יגידו ברחנו. אנחנו לא בורחים. אנחנו יצאנו ביד רמה. אתה שלחת אותנו. רבותיי, צריכים לדעת שהמציאות תופחת לרשעים על הפנים שלהם. הם יכולים לברוח, כביכול לנסות לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא. הם יכולים לנסות לברוח מאמונה בבורא יתברך. הם יכולים להציג את העולם שכאילו בר מינן אין לית דין ולית דיין. כאילו העולם הוא הפקר. אבל ביום פוקדי ופקדתי, כשהקדוש ברוך הוא מגיע הרגע, איך הגמרא אומרת? הקדוש ברוך הוא לא נפרע מעומד שהתמלאה שעתה. יש שעה. עד שהתמלא, התמלא, מגיע עד למעלה, שוברים לו את כל העצמות. והגויים האלה חצופים. חצופים. משה רבנו אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר, בני בכורי ישראל, בוא נה, אתה מתעסק עם בורא עולם. מה אתה משחק? אתם יודעים, הגויים, יש להם חוצפה נוראה. הגמרא מספרת שהיה תקופה שבאו קוטים. באו הם למלך ואמרו לו, אדוני, אנחנו רוצים לתבוע את עם ישראל למשפט. מה המשפט? מה עשו לכם?
הוא אומר, מה זאת אומרת מה עשו? היו במצרים 210 שנים ויצאו ברכוש גדול. וישאלו וישאלו, באים למצרים, וישאלה אישה משכנתה או מגרת ביתה כלי כסף וכלי זהב ושמלות וכולי. מכת בכורות הייתה אחרי מכת חושך. מכת חושך, רבותיי, נתנה ליהודים כוח גדול במצרים. למה? כשהיה חושך, זה לא סתם חושך. שלושה ימים היה חושך רגיל. אחרי שלושה ימים זה וימש חושך, חושך ממשי. אתם יודעים מה זה חושך ממשי? אתם לא יודעים, כי אף פעם לא ראינו. אבל זה חושך שאם אדם מתכופף, יש מעליו קיר. החושך נהיה ממשי, אי אפשר לזוז. זאת אומרת, אם מישהו מתכופף, הוא נשאר ככה. תנסו לעמוד ככה, 5 דקות, תגידו לי איך אתם מרגישים. הוריד את הראש למטה, למטה, לא משנה, איזה תנוחה שעשה לא זז. לא קמו איש מתחתיו, אין תזוזה. אתם יודעים מה זה רבותיי, יהודי עובר? הוא לא רואה אותו המצרי. הנה זה שירביץ לי, פחוי, מה שמך? כלב, אבן אל כלב. נותן לו בעיתות, מרביץ לו, מקלב. עכשיו הוא לא יודע מזה. עכשיו יהודי נכנס בתוך הבית של המצרי. הם לא רואים. בני ישראל היה אור במשמעותיו, איפה אתה הולך, אתה רואה. הוא חושך ואתה אור. נכנס היהודי רבותיי לבית של המצרי, פותח את כל הארונות, כל הדלתות. אתה יכול לגנוב. יהודי גונב? אז בשלום. אבל הוא יודע, מסתכל, תראה איזה בגדים יש להם, מה שמו? כל בגד, בגד. המותגים המובילים בעולם. ורסאצ'ה, פצ'אצ'ה, מוצ'אצ'ו, אל תשאל מהם שם. יש בפנים טומי המפגר, כולם בפנים. הכל בארונות. הוא מסתכל ורואה כל מיני תכשיטי זהב, שיעלומים, אבנים טובות ומרגליות. איזה יופי, אישה רואה איזה בגדי נשים יש לאישה הזאת. השירים המצרים. ומלא, מלא, מלא. והיהודים לא נוגעים. אחרי מכת חושך, היהודים באים למצרים, אומר לו, תשמע, אנחנו יוצאים, אתה יודע, אנחנו הולכים לזבוח לאלוקינו במדבר, תראה, אין לנו. אפשר להשאיל ממך את הבגדים? אין לי. אין לך, בטח שיש לך. איפה אתה יודע? אני ראיתי, אתה ראית. עולה מכת חושך, עשי סיור. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. אומר המדרש, מה זה נתן את חן העם בעיני מצרים? המצרים אומרים אחד לשני, בואי נהיה איזה עם זה. אם זה אנחנו היינו, היינו גונבים את הכל. הם ראו ולא לקחו. בטח כדאי לתת להם. רבותיי, לקחו מהם וינצלו את מצרים. וינצלו את מצרים. אומרים חז"ל במסכת ברכות. עשו הקמצולה שאין בדגים, עשו הקמצודה שאין בדגן. רוקנון את מצרים, אומר התרגום הנקינוס. רוקנו אותה. זאת אומרת, כל מה שהיה למצרים נתנו ליהודים, בתקווה שהם חושבים שהם הולכים 3 ימים להקריב וחוזרים. מי חוזר? ים שוגעים, מי חוזר? שם ישראל הלכו. עכשיו, הייתה ביזת מצרים, הייתה ביזת הים. ביזת הים הייתה הרבה יותר גדולה מביזת מצרים, שנאמר, יונה נחפה בכסף, זו ביזת מצרים. ועברותיה ברקרק חרוץ, רקרק חרוץ זה זהב יקר מאוד, זה ביזת הים. וואו, כמה ביזה היה בים. באים הגויים וטענה למלך, שמע, עם ישראל חייבים לנו, מה חייבים לכם? הם לקחו מאיתנו כסף, וינצלו את מצרים, וגם בביזת הים, שיחזירו את הכל. המלך שומע, תביעה, קורא ליהודים, תחזירו את מה שלקחתם. זה התבטא במיליוני מיליונים, כי יביא להם. אבל חכמי ישראל, לא טומנים ידם בצלחת, היה אחד, קראו לו גביה בן פסיסה, חכם גדול, אמר לו, בואי נה, אתה חכם, לך תעשה מהם קרקס. תיגש, תדבר עם המלך. הביאו אותו למשפט. כן, אדוני המלך. מה? אתה שומע מה הם טוענים? מה הם טוענים? הם טוענים שאתם לקחתם מצרים. ונצלו את מצרים, בזאת הים, זה תחזירו. אמר לו, אדוני המלך, אין בעיה. הם צודקים במעט האחוזים. אבל, בוא נעשה חשבון. תשמעו רבותיי, אתם כמה הם טיפשים. בוא נעשה חשבון. כמה זמן בני ישראל בארץ מצרים? 210 שנה. תעשה לי בבקשה חשבון אדוני המלך עבודה של 600 אלף איש, הגברים ונשים ביחד, תגיע ל1.2 מיליון, ותגיד לי כמה כסף מגיע לאנשים ל1.2 מיליון איש שעבדו 210 שנים. ואז נעשה חשבון מה מול מה. יצא שהם חייבים לעם ישראל, וואו, אם זה עם ריביות, הם צריכים לטבוע בים עוד פעם. מה גמור את הגמרא? עזבו את שדותיהם כשהם מלאים. עזבו הכל וברחו. והבידוק היה שנת שמיטה, ולעם ישראל
קיבלו את כל זה, לקחו חזרה, עזרו חוצפה, תביעות, עוד יש להם כוח לתבוע. רבותיי, צריכים לדעת, לחוצפה אין גבול. אותו אחד שיכול להתעמר במישהו אחר ולהציק לו, הוא מרגיש שלא מגיע. אותו אחד שהולך ועושה דברים נוראים, אתם יודעים, מספרים פעם שהיה איזה מישהו שרצח את אמא שלו, בר מינן. אז הוא הגיע למשפט, והשופט דן אותו ל-20-30 מאסר. אז הוא אומר, אדוני השופט, אני יכול להגיד משהו להגנת? אני אומר לו, כן. הוא אומר, אתה יכול להתחשב בי? אני יתום. הוא יתום, אמא שלו מתה. מה שמך? אתה רצחת את אמא שלך, ואתה אומר, אני יתום? אתם מבינים? במה שהוא עושה הוא בא, יש, הוא יתום מסכן, ממש רחמנות עליו. פרעו מעביד את עם ישראל במצרים 210 שנים. ויהי בשלח פרעו את העם, מה הוא אומר אחרי זה? מה זאת עשינו כשהלחנו את ישראל מעובדנו? מה זאת עשינו? אתה מטומטם? הרי לפני רגע צעקת שיברחו, בנבהלת ממכת בכורות, עד שזה לא נגע בך לא הזזת, ועכשיו מה אתה אומר, מה זאת עשינו? תדעו לכם רבותיי, רשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. כך אומרים חז"ל. אומר שלמה המלך, טוב גערה במבין, מהכות כסיל מאה. אומרת, אתה גוער על אדם, באדם מבין, אדם חכם, אתה גוער, נותן לו גערה, הוא הבין אותך. יותר טוב מלתת לכסיל מאה מכות. זה המעבול הזה, גם 200 מכות לא יעזור לו. זה פרעו רבותיי, עיקו אותו 10 מכות, אתם חושבים שזז לו משהו? ויקה ודה בפרעו וכל חילו וכל מצרים, וידעו מצרים כי אני השם. זהו זה. הלב כבד. כשלב כבד, אין למי לדבר. כשהלב כבד, אין למי לדבר. אתם יודעים, המדרש אומר, מה זה כבד לב פרעו? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? פעם אריה היה הולך ביער, סערורי, כועס, עצבני, לא רגוע. פגש את השועל, אמר לו, מה קרה אדוני המלך? עזוב, זה מצב לא טוב, מצב גרוע, מצב חמור, מצב בטטה. אמר לו, מה קרה בטטה? אמר לו, אין כסף בקופה, אנחנו עושים, יש מלכות, זה מלך זה, איזה מלך זה, למח, בלי כסף. אמר לו, אדוני המלך, תקבל, בוא נעשה ישיבה, אספה, ונדון בעניין. כל החיות באו, בא הפיל, בא הג'ירפה, בא בגמל, כולם הגיעו, שיר על השם כי גמל עליי, כולם יושבים מסביב, כל אחד מרצה את משנתו. בסופו של דבר כמה שועל אומר, אדוני המלך, עזוב אתם כולם אהבלים. החוק פה, שועל, שמע אותי, אוקיי? יש לי עצה, אדוני המלך, לא ביטון ולא פיתון, 5 דקות שתנו כסף. אמרו, מה? אמרו, אתה יודע, יש פה אצלנו, יש גשר, בגשר צריכים לעבור. כל מי שיעבור בגשר הזה יצטרך לתת מכס. ישלמו מכס, ויהיה כסף בקופה. אמר לו המלך, וואו, איזה גאון אתה. אבל יש בעיה אחרת, אתה יודע. מכס, מכס, אבל. את מי נשים לעמוד לקחת מכס? הרי מי שיעמוד לקחת המכס, אתה יודע, הוא יגנוב לכיס שלו. כמו היום במדינה, אתם יודעים מה הולך. זה מקבל כסף לפה, זה הולך לרווחה, בטח לרווחת כל העובדים. מה הם, בא הוא מסכן הזה שצריך את הכסף, מה הייתי? לא נשאר, נשמה. הפקיד הזה קיבל, הוא תת פקיד, המנהלת, מצטערים, לא נשאר. אבל בשבילי הביאו את זה. זה עבר הרבה ידיים, נשמה. תעשה תפילות, השם יעזור. אולי נשאר לך איזה ויברך דוד, כמה שקלים, נביא לך. ליצנות, שאין דוגמתה. כסף שאמור להגיע לידו, רבותיי, בדרך יש לו מלא ביסים. זה נושך וזה נושך, כל אחד עושה ביס, ובסוף מצטערים, לא נשאר לך. אבל זה בשבילי. המקום ינחם אותך. הבנתם איך זה עובד? אומר האריה, תשמע, זה נוהג סבלה, מה נעשה? אמר לו, אדוני אומר, גם על זה חשבתי. אמר לו, הכל חשבת? אבל אוקיי. אני אשים שם את החמור, זה חמור. משוגע לגמרי. הוא לא יגנוב ולא כלום, הוא ככה. לא יודע כלום. אמר לו, טוב, סומך עליך. שם שם את החמור, באמת החמור הזה לא יודע שום דבר. כל מי שעובר, שלם. אבא שלו עבר, שלם. אני אבא שלך. לא מכיר אף אחד. שים כסף. אתה לא משלם, אתה לא עובר. לא תעבור בי פן בחרב אצל לקחתך. יש כסף או אין כסף?
ככה כל אחד. בקיצור רבותיי, והיה מביא את הכסף לאוצר מדויק, והאוצר מתמלא. עם אחד האריה ככה מבסוט, הולך עובר שם במכס לראות איך החמור עובד. איך שהוא מגיע למכס, בא לעבור, אמר לו, אתה לא עובר, תשלם. הוא אומר, תומדה, מה תשלם? אני המלך. הכסף הולך אליי, אתה אומר, תשלם, אני אעביר מכיס מיני, כיס מלי. אני יודע, המלך, למך, רוצים למדו מי עובר בשלם. אתה משלם, אתה עובר, אתה לא משלם, אתה לא עובר. אני אגיד, אתה מטומטם, אני מדבר איתך, אתה לא רוצה לשלם, אל תשגע אותי, יאללה, תן לי לעבור לפני שיהיה מאוחר. אתה לא עובר. המלך קם בחמתו משתי היין, קם, נתן לחמור אחד בתוך הכפה אחת, בתוך הצוואר שלו, פירק לו את המפרקת, והרג אותו. קרא לשועל, אמר לו, זה המטומטם הזה, הטמבל הזה, עובד טוב, אבל יותר מדי טוב, חוצפן. בואי נעני, אני עצבים, אני חייב להירגע. תפתח אותו, תסדר לי פה את כל הנתחים, אני אבוא לאכול אותו. תסדר, הלך האריה להירגע, בינתיים השועל, פותח את הבטן של החמור, ועורך את הנתחים, את הראש ואת הפדר, שם פה, שם את הכבד פה, שם את הלב פה, שם את העין פה, פה שם את הריאות, כל האיברים הניח אותם יפה, וככה צלעות, הכל מונח, אבל משהו אחד שהגיע את השועל. הוא מסתכל, והוא רואה, פשטבח שמולה, אתם יודעים, היה חורף, והכל חם. עכשיו החמור הזה היה חי. אתה רואה עדים יוצא מהלב, הלב ככה, והשועל אומר, וואי, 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 עכשיו לעשות איזה ברכת שהכל, שהכל ברא לכבודו. שאיזה לב, הרבה זמן לא ראיתי כזה לב. בואי נה, אני חייב לאכול את זה, זה חם. אבל המלך יקרא אותי. אבל אני שועל פיקח, אני אסתדר איתו כבר, עזוב. איך אמר פעם מישהו? אמר, אדוני הרב, תראה, יש הרבה טעמים למה אסור לאכול חזיר, אבל טעם החזיר עולה על כל הטעמים. זה המשוגע הזה אותו דבר. יש הרבה טעמים למה לשמוע בכל המלך, אבל טעם הלב של החמור עולה על כל הטעמים. עזוב אותי מהמלך עכשיו. מלך אחר כך אסתדר איתו. לקח את הלב, אכל אותו, איזה טעם, גן עדן. אכפת לי אחר כך. גמר לאכול, ניקע את עצמו מהר, שהמלך מגיע. יופי, סידרת? כן. מיד הוא עושה ספירת מלאי. איפה הלב? מה? מה אדוני המלך? מה אמרת? כי לא שומע. איפה הלב? מה אתה אומר? אני לא מאמין. אמר לו מה? תראה איזה נבלה, זה לא היה לו לב זה. אמר לך אין לו לב, תראה איך הוא התנהג המשוגע הזה, יש לו לב, נראה לך? זה נראה לך יש לו לב? תראה, הכבד שלו גדול, כל הלב נכנס לו בתוך הכבד. אומר המדרש, זה כבד לב פרעה. לא היה לו לב, רק כבד היה לו המשוגע הזה. אין לב. יש אנשים רבותיי, אין לב. אתה אומר, דבר אל ליבו. תנסה לדבר אל ליבו. אתה מדבר? אין לב, אין מי לדבר. קרש, דיקט. מה? אין לב, אין רגש, אדם הזה מת. הוא לא מבין, לא יודע, לא מעניין, חוץ מעצמו הוא לא רואה כלום. שום כלום. לדעת רבותיי, להיות אנושי, זה האלף בית של להיות בן אדם. האדמו"ר מקוצק אומר, לעולם יהיה אדם, ירא שמיים בסתר כבגלוי, לעולם יהיה אדם. ככה צריך לקרוא את זה. לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם. אחרי זה תהיה ירא שמיים, תהיה מה שאתה רוצה. תהיה בן אדם. רבותיי, להיות בן אדם, אדם, השורש של המילה אדם זה בשורש הדמה לעליון. תנסה להיות דומה לאבא שלך, לבורא יתברך, כמה הוא טוב ומטיב, כמה הוא זן ומפרנס ומחלקל את כולם, מקרני רעמים ועד בצק קינים, וגם את מי שלא מגיע לו. טוב ומטיב, טוב לטובים ומטיב לרעים. אזן את העולם כולו בטובו בחן בחסד. חסד אל כל היום. כל אחד מקבל חסד מהבורא שהוא מקבל ממנו פרנסה. פרשת המן בפרשת שבוע זו. פרשת המן היא מגלה שמי שמפרנס אותך בן אדם זה הבורא. זה לא הבנק, זה לא ביטוח לאומי וגם לא המעביד שלך. וגם אם אתה עצמאי זה לא אתה. כי מי שמאמין בכוחי ועוצם ידי, זה אדם שכופר באלוקים חיים. לחוק הביא, אני עושה, אני בניתי, אני קניתי.
אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ואמלט. פעם באתי למישהו, בנה בית. אמרתי לו, מי בנה את זה? הוא אומר לי, עשר אצבעות לי יש. כל דבר, התחיל לשיר לי כמו בגן. אמרתי לו, אני רואה שעוד לא יצאת מהגן, אה? מהבול כמוך. תכף אני יוציא סוכריה, אני אביא לך. סוכריה על מקל, הייתי מביא לך מקל בלי סוכריה. אין לך טיפת שכל? אתה בנית? אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם השם לא יבנה בית, שב אבנו בונב בו, אומר דוד המלך. אם השם לא יבנה בית, אם הקדוש ברוך הוא, אתה רואה בניין בנוי? אם השם לא בונה אותו, שב עמלו בונב בו. כל העמל של הבנאים, לפח. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. כל השומרים לא יעזרו. חבל על השמירה שלך. יש לנו מטוס כזה, ויש לנו פצצה, ויש לנו טילים. פש. אם השם לא ישמור, עניך את הדקה לא חי. אנשים לא מבינים שאנחנו חיים בשקר. אין עוד מלבדו ואפס זולתו. רבותיי, אם השם לא שומר עלינו, כמה פעמים אני חוזר, אני אומר, אנשים טיפשים מדברים איתך על מדעי הרוח, חולי רוח, מדעי רוח. מדעים איתך על מדעים ועל פילוסופיות, בלבולי מוח, היסטוריה אתה לא יודע, יא טמבל. יושב לי בממשלה, היסטוריה לא, הוא לא יודע, האידיוט הזה. אתה לא מכיר את ההיסטוריה שלך. תסתכל אחורה. יש בניין בארצות הברית, ראיתי את זה בעלון של הרב מזוז, שמעתי את זה פעם, אבל הסתכלתי בעלון של הרב מזוז, זה שמשמרו וחיו, תן לו רפואה שלמה. יש בניין בארצות הברית, יש שם שתי תמונות אחת מול השנייה. מי שם מצולם בשתי התמונות? מישהו שאל, מי זה אלה? גויים! מי זה אלה? אומר, זה משה רבנו. ומי זה השני? אבל הוא זה רמב״ם. מה הם עושים פה? אומר, זה שתי אנשים גדולי עולם. גויים, יודעים מי זה משה רבנו? גויים יודעים מי זה רמב״ם? פה טמבלים לא יודעים. שם על הדולר הם יודעים לכתוב, על הדולר שלהם אסור להגיד את זה בעברית, אפילו באנגלית, אנשים לא יודעים, גם שם השם להגיד באנגלית, זה נקרא שנושא שם שמיים לבטלה, G-O-D, in trust. אנחנו בוטחים באלוקים. לא שאני בא לסנגר להם. שילכו לא יודע לאן. אבל אולי אנחנו נלמד קצת. רבותיי, היה פה רצח של ראש ממשלה רבין. אתם לא יודעים על מי רצחו. מאמרים גלעד שליט, כל זה חרטה. אם בתוכו תחפרו, יש כבר מה היה שם בסיפור הזה. אבל עזבו את זה. בהלוויה של יצחק רבין, שעשו ממנו קדוש מעונה, שלום חבר, שלום חבר'ה, שלום חברים, שלום, שלום משפחה, שלום מדינה. לא, לא, חס ושלום, שאף אחד לא יחשוב לרגע שאני מצדד ברצח של מישהו. חס ושלום. הראשונים שצעקו על זה, זה היה מרן הרב עובדיה, בלילה הזה, אני לא אשכח את זה, את המוצא שבת הזה שהוא נרצח, היה שהוא של הרב עובדיה, הרב עובדיה קם, אמר, רבותיי, נעשה מעשה נורא, ירו בראש הממשלה, נגיד תהילים. שלא יבלבלו את המוח. היחידים שמתפללים באמת לשלומם של אלה, זה אנחנו. אבל אני רוצה לומר לכם, רבותיי, מה שכאב הכי הרבה, בהלוויה של ראש הממשלה, נתנו אז לנשיא המדינה שהיה אז, נתנו לו לתת איזה אספד, ויצמן, עזר ויצמן. גם הוא כבר נסע הביתה. גם יחזיר ציוד כבר. עף. אתם יודעים מה הוא אמר? אמר, רבין, איציק, איציק! אנחנו אכלנו דברים טובים, שתינו דברים טובים. זה כמו זה, נו. אותו דבר, נו, עכשיו. זה שהיה עם... זה גנץ. היה, הוא מת מהטלוויזיה, איך קראו לו, הכתב, אה? רוני דניאל, מה הוא אמר לו? רוני! וואלה, עכשיו אתה יכול להיות למעלה לפגוש את... מי הוא אמר שהוא רוצה לפגוש? תפגוש את... לא, לא, הוא אמר לו תפגוש את אריק שרון, תשבו ביחד, תשתו איזה כוסית, תעשן סיגריה, תראה משחק של הפועל. מה זה פועל? עוד איזה פועל? משוגעים על כל המוח. אתם מאמינים בהשארת נפש בכלל? את מי הוא יפגוש? ואם הוא יפגוש ואתה מאמין, מה אתה חושב ששם יש פועל? שם יש ערק? שם יש סיגר? ש...
שם יש סיגר, אבל אתה יושב עליו. תגיד, אתה סתום? הדליקו נר ליצחק רבין. מי כתב את זה? שמאלנים. אנשים שלא מאמינים בהשארת נפש. מה יעשה לו הנר? דבר איתי. אתה מאמין שאדם מת, זורקים אותו כמו חמור לקבר וסוגרים. מה אתה עכשיו מדליק לו נר? מה כל הסיפור הזה? הכי מצחיק שהיה כאלה שהדליקו לו נר בשבת. כן. מטורפים על כל המוח אנשים. אתם מבינים איזה מוח? זה פשוט מטורף. וזה מה עכשיו? איזה הספד. רבותיי, תסתכלו מה שזה. כל מי שדיבר פה במדינה דיבר שטויות. באו שרים ממצרים. שם השם ופסוקים, זה היה ביזיון. אתה שומע, כל מי שבא לפה בגוי, הביא פסוקים. אפילו נוצרים הביאו פסוקים מהתנך. ואלה הטמבלים, מה דיברו? זה אנשים שלא יודעים אפילו היסטוריה. הם אפילו את ההיסטוריה של עצמם לא מכירים. הם לא יודעים מי זה... שואל ילד היום בבית ספר, מי זה הרמב״ם? אומר לך בית חולים בחיפה. הוא יודע משהו מהחיים שלו? למה, מישהו לימד אותו את זה? מה לימדו אותו? לימדו אותו, קוראן לימדו אותו. לימדו אותו את הנצרות, את הדת של האימקה. מה לא לומדים? הכל חוץ מתורה. תורה זו הדתה. וזה לא הנצרה? שאתה מלמד אותו נצרות? וזה לא הסלמה שהוא לומד אסלאם? לא, זה מדעים. תורה זה לא מדעים. אז מי שמדומיין, עוד חושב שלמדינה הזאת נשאר איזה שמץ של משהו של קשר ליהדות. ואנשים לא מבינים שהם חרטו על דגלם עקירת הדת. עקירת הדת. וכל אחד מאיתנו צריך להבין שהעבודה שלנו היום היא ללכת ולהפיץ תורה. לחזק תורה קודם כל, כמו שהזכרתי בהתחלה, בתוך הבית שלנו. כל אחד בתוך תוכו הוא, בבית, בחדרי הלב שלו. וממינו החוצה לבני ביתו. ומביתו החוצה לכל העולם כולו. לא לשקוט על השמרים שלנו. ולא לוותר על הלכות. ולא לוותר על תורה בגלל שהוא צוחק עליי והוא אמר לי, תגיד לי, אתה רציני? אנשים נשרפו כדי לשמור שבת. מה הוא מספר לי? תשמע, המשפחה שלי, סבתא שלי. בונה, תגיד לי, אתה נורמלי? אנשים נשרפו כדי לשמור שבת. על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי את השבת? להרג! על מה אתה יוצא להרג על שהנחתי תפילין? על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי תארת משפחה, שלמדתי תורה? אנשים היום, לא, אני לא בא לשיעור, איזה היום קר לי. הוא נשרף בשביל זה. רבותיי, לא יודעים להעריך. אנשים ברוסיה, הקומוניסטית, סטלין, לנין, גנומין, כל הזבלות האלה, רשעים ארורים האלה, אנשים אכזרים, טרוצקי, אנשים מטורפים, שהם סוחפים בנאומים שלהם אנשים כמו כבשים. אתם יודעים מה שזה? איי, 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 שם יהודים היו הולכים וטובלים במקווה ושומרים שבת ונכנסים לסיביר ונהרגים. יהודי שהיה מניח תפילים במחתרת, באינקוויזיציה, הם תופסים אותו, אתם יודעים מה עושים לו. אתם יודעים מה עושים לאחד ששומר שבת או שעושה חג פסח? על מה החטא שלנו? שומעים את מצוות של השם. ואנשים עשו את זה. במסירות נפש. אתה יודע, אם באותו זמן הוא היה רואה אותך, שיש לך בית כנסת מול הבית ואתה לא הולך להתפלל, הוא אומר, זה מטורף. אני מוכן למות בשביל זה, עליי. אתה יכול ללכת להתפלל, ואף אחד לא עוצר אותך, בינתיים. בינתיים, כן? בינתיים לא עוצרים אותם שחרים לבית כנסת. איך תדע מה יהיה הלאה? הרי היום מישהו מניח תפילין למישהו ברחוב זה כנס, אולי מעצר, איך תדע? טוב, אנחנו חוזרים. אז יש לך בית כנסת מול הבית. והגמרא אומרת, מסכת ברכות, כל שיש לו בית כנסת בעירו ולא נכנס, נקרא שכן רע. הקדוש ברוך הוא קורא לו שכן רע, שנאמר כה אמר השם, לשכני הרעים. אומרת הגמרא, כיוון שנכנס הקדוש ברוך הוא בית הכנסת ולא מצא שם עשרה, מיד הוא כועס, שנאמר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. איך לא ייכנס יהודי בבית הכנסת? הרי זה מה שרצו כל השונאים שלנו. רבותיי, אומות שלמים נמחקו מעל המפה. אומות שלמים, אומות שלמים, מלאכות אדירות, נעלמו מהמפה. וכאן רבותיי, אנשים בממשלה לא מכירים את ההיסטוריה שלהם. מה החזיק את העם הזה כל הדורות? מה? הליבה? לימודי הליבה? זה מה שהחזיק אותנו? הגויים עשו את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. חוכמה בגויים תאמין. מה? הם עשו את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. אתם יודעים מה החזיק את עם ישראל בכל הגלויות?
אנחנו העם היחיד שהוא עם אותנטי. אין היום עם אחד שהוא עם אמיתי. אין. מצרים זה לא מצרים, פרס זה לא פרס, כולם מרובבים. העיראק זה לא עיראק, טוניס זה לא טוניס, אין כלום, תדעו לכם, אין שום עם אמיתי היום. בא סנחריב ובלבל את האומות, יש עם אחד שאף אחד לא יכול לבלבל אותו. אתם יודעים למה? יש לו ספר יוחסין. הוא יהודי, הוא שומר על התורה שלו, והוא שומר על חתונה בתוך העם. אין נישואי תערובת, אני מדבר על מי שיהודי. יש אנשים שברחו מהיהדות שלהם ומתערבבים בנישואי התבוללות, וכמו שהממשלה רוצה לעשות היום, גיור רפורמי, שזה אומר גויים, שזה אומר גוי, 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 גוי. התחתן עם יהודי ולא, הוא התגייר. מה זה התגייר? הוא התגייר. אתה לא גוי, אתה יהודי. תדעו לכם, אם יש לך דוד או אח או לא משנה מי שיוצא עם גויה ומחה תדאג היא מתגיירת, רגע, מה זה מתגיירת? היא תעבור גיור, רגע, והיא תשמור שבת, נראה לך? אז זה לא גיור בכלל. היא הייתה גויה, נשארה גויה, וזה גוגו. היא גויה, גויה, גויה. והילדים של אחיך היו גויים. הבנת? הילדים של הבן שלך היו גויים. זה התוצאה. היוצא מן התמה תמה, אישה, מה שיוצא ממנה הילד, זה הילד הוא, היא. אם היא גויה, הבן שלה גוי. לחילופין, יש מלא יהודים בעזה. למה יהודיות שנשויות עם ערבים? הבן שלה יהודי, הוא יוצא לעשות פיגוע באחים שלו. עולם מטורף. מי עשה את כל זה? המדינה שלך. מה קרה שהערבים פתאום הרימו ראש להתעסק עם יהודיות? אתם זוכרים את מפגשי הנוער הערבים והיהודים? זוכרים? מה עשו? זה היה המטרה שלהם. בוא נפגיש ביניהם, בנים, בנות, תתתה, ודאי, הנה התוצאות. למה אתם חושבים שאני הייתי ילד על דבר כזה, ערבי שהלך עם יהודי, גוי שהלך עם יהודיה? חלומות בלילה. לפני 40 שנה את השטויות האלה? בחלומות בלילה. אם הייתה אחת, כל העולם ידע על זה. אתם יודעים כמה זה היום, באיזה כמויות? יש לכם מושג. זה פשוט מטורף. אף אחד מאיתנו לא עוצר לפקוח את העיניים ולהגיד בואי נע עד להן. כאילו איפה הקצה? איפה נעצור? אנחנו צריכים לדעת, אחים יקרים, שהתורה שלנו היא זו שהחזיקה אותנו בכל הזמנים, וזו שתחזיק אותנו בכל הזמנים. וחלילה אם היא איננה, תתארו לעצמכם רבותיי, שמי שהיה בתקופות של האינקוויזיציה, ובתקופות של, של, של אני יודע, סטלין וכו', שלא הרשו לטבול, ונשים במסירות נפש הלכו ושברו קרח. וטבלו בתוך קרח. אני אספר לכם סיפור, לא סיפרתי לכם אותו הרבה זמן. ויש פה מלא אנשים שלא שמעו אותו, ואפילו ששמעו לפי דעתי שכחו אותו. סיפרתי אותו לפני שנים. היה איזה רוסי אחד, אברשה. אברשה הזה, רבותיי, הגיע לארץ ישראל עם אשתו. והוא מת. והגיעו להלוויה מלא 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 רבנים ויהודים ללוות אותו, את אותו אברשה שמסכן, נפטר בלי ילדים. הכירו אותו מהשכונה. וחיכו שמישהו יגיד איזה משהו, ידברו עליו, יספידו אותו. אז הרבנים אמרו, היה בחור טוב, היה זה. בואו תקשיבו. בואו תקשיבו מה זה אישה, מה זה גבר, תשמעו מה זה יהודים, תשמעו מה זה מסירות נפש. אשתו באמצע הלוויה אומרת, רבותיי, אני יכולה להגיד אספד עליו רשע? כל הרבנים, זה לא נהוג, אישה מדברת, אבל זה אלמנה, ואין להם ילדים, תשמע, סיטואציה, לא, אף אחד לא דיבר. אז היא אמרה, אף אחד מכם לא יודע למה לאברשקה, לא היה ילדים. אבל אני אגלה לכם את הסוד. למה? היא אומרת, אברשקה היה צדיק, יסוד עולם. התחתנתי איתו בחורה צעירה יפהפייה. היינו ברוסיה, לא היה מקווה והוא לא נגע בי אף פעם, מכיוון שלא היה מקווה. בגלל זה אין לנו ילדים, כשהגענו פה כבר היינו זקנים עד שהיה מקווה. בגלל זה לאברשקה לא היה ילדים. כולם התחילו לפקוד. אתם שמעתם על עוצמה של אנשים, שנים הוא גר עם אישה, הוא לא נגע בה, כי אין מקווה.
אתם שומעים על איזה עוצמה מדובר כאן? אה? שאנשים, אשתי לא הולכת לנגע. תגיד לי, אתה מבין את המשמעות של הדברים שאתה מדבר, אתה מוצא מהפה שלך, יש לך מושג מה זה לישה בנידת דבותה, לא תקרב, יש לך מושג מה זה קראת, מה זה העונש הזה? אנחנו מצאים עכשיו בימי שובבים על כל ההבנות האלה, מישהו מבין איפה המוח שלו מונח? לא, לא, חלילה שאינני בא להפחיד או לייאש, אני בא להגיד רק את גודל האיסור, שכל אחד ייזהר וישמר לנפשו, ויבין במה יסכינן. הלו, אח שלי, אני אוהב אותך. הלו, אחות שלי, אני אוהב אותך, אכפת לי ממך, ממך, ממכם, מאיתנו, מכולנו. אל תגידו לי בעולם הבא, אתה רב זר, אני שונא אותך, למה לא אמרת? הנה אמרתי, אל תגידו לי שלא אמרתי. אני אמרתי, ואני לא צריך להגיד, התורה אומרת, אבל אני כן צריך להגיד, כי אני מצווה להזהיר, כי יש מצווה להוכיח. ואני אומר לכל אחד, אל תשחק באש. זו אש מטורפת. אין בעולם, אומר הזוהר הקדוש, לת מסעבו תקיפו בעלמה כי מסעבו דנידה. אין בעולם כוח גדול, נורא והיום, אכזר ורע, כמו הכוח של התומעה של נידה. אנשים חושבים שהם משחקים עם חברים שלהם. יש לו חברה, יש לו עבירה, הוא גר איתה, גר איתו. תגיד לי, אתה משוגע? תגיד, אתה יודע מה אתה מתעסק? הוא הולך עם אשת איש, ואין האנשים פה הסתובבו להם הקופסה. אני לא מאשים, כי אם הייתי שם, אולי גם אני הייתי שם והרבה יותר גרוע. אבל לפחות היום אני שאני נמצא בתוך זה, ואני מבין מה החומר של זה, אני לפחות לא יכול להבין איך אפשר לגשת לדבר כזה. מה קורה? מה אתה עושה? תגיד לי, אתה משוגע? אתה צריך לראות את זה כמו פצצת אטום. לשחק בדברים כאלה. זה מה שהחזיק אותנו כל הדורות, הקדושה הזאת. ההיבדלות הזאת. אנחנו לא ככל הגויים בית ישראל, וזה הדבר היחידי שישאיר אותנו עם יחידי אמיתי, העם היחידי, גוי אחד בארץ. כל הגויים זה סתם תרבבות של אומות. פרס זה לא פרס, שם עיראקים ואינדיאנים, וכולם מעובבים. בסדר, כולם אומרים צ'ימיגי, צ'ימיגי, שיגיד צ'ימיגי, מלא צמיגים יש להם שם, צ'ימיגי, צ'ימי. אכפת לסבתא שלי איך אתה מדבר, דבר, למה אין פרסים שיודעים לדבר עיראקית, ואשכנזים מדברים לך ערבית יותר טוב מערבי. מה זה קשור? אז הוא מדבר, הוא למד שפה. אוקיי, זה עשה אותו פרסי? לא, זה עשה אותו רק אם לא. פעם היה עם, זה היה עם. היום אין עמים, העם היחידי. 60 הם המלאכות, 70 הם המלאכות, ו-80 פילגשים, ועלמות אין מספר. אחת יונתית המתי, אחת נעימה בריא ליולדתה. נקודה. עם ישראל שמרו על הקדושה שלהם. והקשבחו העיד עליהם. שבטיה עדות לישראל. מה זה עדות לישראל? מעיד הקדוש ברוך הוא שם עליהם חותמת. הר ובני. היי בהתחלה, יוד בסוף. השמעוני, היי בהתחלה, היי בסוף. וכן, יוד בסוף. וכן על זה הדרך, הגדי, כולם חתימה. גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעל חתום. תגיד הקדוש ברוך הוא ששמרו בנות ישראל את פתחיהן לבעליהן במצרים. אף אחד לא נגע בנשים שלנו במצרים. אולי תחשוב שבגלל ששלטו בהם נשו, שלטו בנשותיהם, אומרים חזל, לא! כולם ששמרו את עצמם. תוך הגלות הנורא הזאת, רבותי, אישה נתנה לאף אחד להתקרב אליה. אחת הייתה ופרסמה הקדום שלומית בדברי, זהו. אתם יודעים על מה מדובר? זה מטורף. והיום, אנחנו בשנות ה-2000. אם פעם גבר היה צריך להתחיל עם בחורה, בר מינן, היום היא מתחילה איתו. העולם שלנו נהיה מטורף. הבושה עפה מהפרצוף של כולם. הגמרא אומרת, כל מי שיש לו בושה, לא במהרה הוא חוטא. אומרת הגמרא יראת שמיים, בעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו, זו הבושה. איפה יש בושה? אנשים יודעים מה זה המילה הזאת? בושה? מה זה בושה? לא נעים? נעים מת בעיר, רק מזמן הם אומרים לך. מה זה לא נעים? שכחו מה זה לא נעים, שכחו מה זה מביך, אנשים, נהיה עזות. אבל רבותיי צריכים לדעת. שכשאנחנו נחנך את עצמנו ואת ילדינו ללכת בדרך ישרה ולדעת להכיר את התורה, להכיר את הבורא ולדעת להגיד לו תודה. תודה על בריתך שחתמת בבשרנו. תודה על תורתך שלמדתנו ועל חוקי רצונך שלדתנו. תודה על חיים ומזון שאתה עזרנו. תודה, תודה על הארץ הטובה שנת... על הכל תודה. ט"ו בשבט הגיע בו לטעת עץ. אנשים הולכים נוטעים עצים בשנת שמיטה. תגידו, אנחנו רציניים? לעשות עבירה בט"ו בשבט? איפה זה כתוב שבט"ו בשבט נוטעים עצים?
זה הקרן הקיימת, זה הלכות של הקרן הקיימת, קקל, קצת קשה להבין. קקל, קשה להבין מאוד. אנחנו נהיינו משוגעים, עם של תקסים ובלבולי מוח. רבותיי, זה לא כתוב באף מקום, קשקוש בלבוש. יש מצווה לטוע עצים בארץ ישראל, זה נכון. בשמיטה? אנשים עכשיו הלכו לטוע עץ בט"ו בשבט, הוא עשה עבירה. הוא עשה עבירה. אסור בשמיטה לטוע עצים, מה הקשקוש הזה? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אני צריך ללכת לפי דין תורה, לא בלבולי מוח שאנשים ממציאים. אתם יודעים כמה שטויות אני שומע מהאנשים? הרב, זה נכון? הרב, מי המציא? מי אמר? מי קשקש? דברים שבאמת הלכה גמורה, אנשים אומרים לך, שטויות? בוא, אתה יודע מה שמעתי? אימאלה. מה אימאלה? לא אימאלה, לא אבאלה. קשקוש בלבוש. קשקושים. יום אחד קשרה לאישה, תשמעו שאלה. שאלה מפחידה. ועוד הרב, יש לי שאלה חזקה בהלכה. וואה, חזקה בהלכה. אתה בטח איזה תנא דבי אליהו, איזה אישה, מי יודע, נשות התנאים, מה היא הולכת לשאול? כבוד הרב! אני אגיד לכם, לפעמים אני מתאפק לא להתפוצץ בטלפון מצחוק, כאילו, אתה שומע כאלה שטויות, אתה לא משתגע. כן, גברת. תהיה איתי בבקשה, לכמה דקות. וואה, זה נשמע דרמטי מאוד. כן, גברת, מה קרה? אמרת לי, תראה, היא מספרת לי שהיא קמה משבעה. האם מותר לי ללכת לבקר את חברתי בבית חולים אחרי שאני קמתי משבעה? אמרתי לה, לא, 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 לא מבין, כאילו, למה לא? האם אם אני אלך, זה יחשב לי שאני הרגתי אותה? אמרתי לה, מה? לא, לא הבנתי, מה, אם תלכי, אז כאילו היא תמות? מה, זה חיידקי האבלות נדבקים בחולה, והוא כאילו עוצם עיניו ועוזב לעולם שכולו טוב? הרב, אני מדברת בשיא הרצינות, אמרו לי שזה ממש סכנה. אמרתי לה, גברת, תפסיקי לבלבל את המוח, לכי תעשי מצוות ביקור חולים, והכל בסדר. אתה בטוח שלא יקרה לה כלום? תשמעו עוד, אני יכול לספר לכם סיפורים, אתם תשתגעו, אתם יודעים גם, אם הייתי כותב שוט בית משוגעים, שוט בית משוגעים, שאלות ותשובות של משוגעים, הייתי עושה ספר כמו ספר של דפי זהב, כזה דבר. יום אחד קשרת אליי אישה אחת. שלום, כבוד הרב. כן, גברתי. שאלה דחופה. וואה, רמת הדחיפות, בטח מישהו הולך לעבוד. מה קרה? הייתה לי אחות, אחות לנו קטנה. והיא הייתה יפה ביותר, חכמה, משכילה, בעלת תשובה, מתפללת, יראת שמיים, אין דברים כאלה, הרב. משהו פלא. והיא הייתה צעירה מאוד, בת 20, בר מינה, ניתה חולה ונפטרה. והיא הייתה מאוד אוהבת פרחים. לא הבנתי מה קשור. נפטרה, הייתה אוהבת פרחים. אם הייתה אוהבת שוקו, היית מסמך שגם אוהבת שוקו. אם הייתה אוהבת שוארמה. לא הבנתי את ההקשר, אבל מאוד מאוד הבנתי מה היא רוצה. הרב, אני מרגישה שאני חייבת לעשות לה שמח. תביא לה את להקת העוד. לעשות לה שמח. אני חייבת לעשות לה גינה ליד המצבה שלה. היא אוהבת פרחים. רבותיי, יעני, אם אני מכיר עכשיו מישהו שאהב לאפות, אני הולך לבית כברות, שם לו לאפה על הקבר, אני אומר לו, אח שלי, תברך שאכלת משלו. אתה משוגע, או שאתה חולה נפש, או שאתה דפוק. שאתה אומר למישהו, תקרא משלו את לילוי שמת, מה זה יעשה? שים לו פרחים? הוא יריח אותם. אומר לך את המשורש עכשיו, יא מעבול. מה אתה מקשקש? אתם יודעים מה שמטמטם אותי בחיים האלה? שטויות אנשים אוכלים, שאתה אומר להם הלכה? מי אמר? מי אמר? לא הטומטם שאמר לך. רבי שמעון בר יוחאי, מספיק לך? רבי יהודה בעל הנס, מספיק לך? אני לא מצליח להבין. מה הולך בעולם הזה? רבותי, אנשים איבדו את השכל שלהם. אז אני יושב, ואני לא יודע מה לעשות. אני אומר לגברת, אני אגיד לך את האמת, זה איסור חמור בהלכה. לעשות גינה בבית גברות זה איסור חמור, זה מנהג נוצרים. יש איסור חמור. דרך אגב, אני אומר לכם, כתוב בהלכה, אחד הדברים הנוראים ביותר זה ששמים תמונה על ציון של מישהו שנפטר, את התמונה שלו, הרב עובדיה כותב על זה בשם של כל הספרים, דברים מזעזעים, מזיק לו ולכל המתים שנמצאים על ידו. יש לי תלמיד, קוראים לו רועי, צורך העניין. והמשפחה של אשתו, יש להם בית חרושת למצבות. הוא מספר לי, אשתו היא יושבת על המחשב, היא עושה את הצורה של המצבה, היא, אתם יודעים, עושה את כל ה... איך יהיה, איך זה נקרא גרפיקאית, עושה את כל הזה. אומרת לי, הרב, אני עושה מצבות ב-35-40 אלף שקל. אמרתי לה, מה את שמה לו שם, הגלידה?
מה זה, כאילו, יוצא לו קרח, יש לו שם קולר, מה? היה מישהו, ביקש שיקברו אותו בגוש כתיף, שאלו אותו למה, אמר שם אין תולעי. אולי גם, אני יודע מה. היה אחד ביקש שלא יקברו אותו בבית קברות ליד הברז, אמרו לו למה, אמר שהוא סובל מפרקינגסון, יש לו בעיה בברכיים. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה יש בזה? אמרה לי, תשמע, יש מישהו שנפטר על אופנוע בתאונה. שמים על מצבה עם אופנוע, עומד על גלגל, אחד ככה. רבותיי, תגידו לי אתם, מה זה עושה? אנשים עושים אנדרטה לעילוי נשמת. מה זה, איך שמים את זה? ההוא, מטיסים אותו בשמיים. מישהו מאמין בשביל, רבותיי, כל הדברים של גרועים, מה לנו מן השטויות האלה? אני אומר, גברת, תקשיבי לי טוב. זה אסור. ודבר שני, זה מאוד יפה ומאוד, תשמעי, אני חלילה לא בא, באמת, אני בשיא הזהירות, זה חוטב, אני מבין את הרגשות שלה. אבל אני אומר לך, גברת, תקשיבי לי טוב, אני מבקש, אל תעבדי עם רגש. תביני שבעולם הבא זה כבר לא אותו תחביבים שאין לך פה, יש לך שם. מי שאהב פה פרחים, שם אוהב פרחים. שם זה כבר עולם האמת, שם זה לא פרחים, ולא הוא אהב בולים, אז הוא אוהב בולים, ויש לו אוסף של פרפרים. שם זה, לא גברת, זה עולם נצח, שם צריכים מצוות. תתרמי לי, לא נשמתה. אין לך רגש, אתה לא מבין, אתה לא זה, אתה יודע מה אני אעשה גינה, לא שואלת אף אחד, פא! אז לראה, תעשי גינה, תעשי לה מצידית, שתילים לה עץ בראש שם. מה את מבלבלת לי את המוח? לא מבין העניין, היא מסכנה, היא שבויה בשטויות שבלבלו לה את המוח. היא לא דתייה, היא לא מבינה מה החיים שלה. אז היא התקשרה לשאול רב, למה התקשרת לשאול רב? לשמוע שהוא יגיד לך כן, תלמיד לקבל את הלא. הוא אומר, זה לא טוב. את רוצה לעשות טוב לנפטר או רע לנפטר? ואתה, אנחנו צריכים לדעת שהשכל שלנו הוא הולך בכיוונים אחרים, לא בגלל שהשכל שלנו מבין. הרגש שלנו מושך אותנו למקומות אחרים. רגש, שכל, זה שתי דברים מנוגדים מאחד לשני. מי שיפעל כל החיים שלו עם רגשות, אוי ואבוי לו. אוי ואבוי לו. אם אדם מתנהג עם הבן שלו רק עם רגשות, או עם אשתו רק עם רגשות, או אני לא יודע מה, בשידוכים בראשי, שהוא הולך להכיר מישהי רק עם רגש, שיצפה לבאות. שיצפה לבאות. צריך לעבוד עם שכל, לראות מי עומד מולך. אדם הולך לעשות עסקה, עובד עם רגש. בוא נעשה איזה בן אדם נחמד. אתה יודע כמה נחמדים יש היום בשוק? אלופי העולם בעוקצים. הם נעדו מסכת עוקצים בעיון. אתה יודע באיזה עיון? עוקץ והנעקץ והמזבח. הוא למד את כל הווריאציות, איך לעקוץ אותך מימין ומשמאל, מאחור ומלפנים. הוא יקרא אותך כמו דג מהגב. אתה צריך לדעת. שים לב מי מולך, ודוק טוב טוב אח שלי. ואני תמיד המלצתי לאנשים. מי שבא לי להגיד לי, הרב, אני הולך לעשות עסקה עם מישהו, לעשות שותפות, אני עוצר אותו פה. אתה הולך לעשות שותפות? אתה הולך לסבול. לא, זה אח שלי, הכי גרוע. משפחה, אוי ואבוי. חברים, אוי אוי אוי. מה כן? אתה לא יכול? אל תעשה. רבותיי, תקשיבו לי טוב. אני מדבר לכם מתוך ניסיון לא שלי. קודם כל מה שחזל אמרו, בניסיון שאני רואה באנשים. רבותיי, אני 30 שנה שומע רק צרות של אנשים. יש לי ניסיון יותר מהצרות שיש לכם בראש שלכם. אני לא שוחק. איזה דברים. ואנשים לא שמרו בקולים, אחרי זה באו הרב. כמה צדקת, לא לשמע. ודיברתי איתך. ונזהרתי אותך. לא, אני, מה קרה לך? הרב, אתה לא מבין. אני אומר לך, חבל על הזמן. יש פה פוטנציאל, יש פה... איזה פוטנציאל, איפה הלכת? איפה הלכת? רבותיי, בקיצור, רבותיי, השקרנים לא נעלמו מהמפה. איך אומרים? פריירים לא מתים, פריירים מתחלפים? גם שקרנים לא נעלמים, הם מתחלפים. במשך הדורות, היה פרעו, היה זה, יש בנט, יש כל מיני שקרנים מתחלפים, כל מיני משוגעים יש בכל מיני מפות. אבל תזכור. מי שהולך בדרך של אמונה, בדרך של אמת, הולך בתום, הולך בטח. מי שהולך בדרך של ההלכה, לא ימינה, לא שמאלה, לא אחורה, לא קדימה. אמת. יודע לוותר מתי שצריך לוותר. על הלכות ועל תורה לעולם לא אוותר. דברים אישיים שלי, מוותר. כל מי שמוותר תמיד מרוויח. תלמדו כלל. מרוויח. אדם שעושה מצוות ומהדר בהם, אשרה ואשר חלקו. הנה, תראו בשירת הים. מה אנחנו אומרים? יש פעם עלה לי חידוש נפלא בסייעתא דשמיא. עם ישראל עשו בשירת הים. שרו, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ואמרו למור, השיר על אדוני כי גאו גאה סוס ורוכבו רמה בים. מה כתוב שם? זה אלי וענווהו, אלוהי אבי ורוממנו.
מה למדו חזל מהפסוק זה לבן והוא? התנהל לפניו במצוות. מה זה התנהל לפניו במצוות? ציצית נאה, תלית נאה, תפילין נאות, לבלר נאה. מה זה לבלר? זה סופר שיודע לכתוב יפה, שהוא ירא שמיים. לא סתם איזה, תביא לי תפילין 4 קילו בשקל. אנשים קונים לפני משקל תפילין. מה אתה קונה תפילין? זה פסול. מה יקרה לקנות? קנה כשר? מזוזנה? זה לי וענווהו. זה לי, אני ענווה אותו. אני אייפה את המצוות לכבודו. שאלתי שאלה פשוטה. תגיד לי, לא הבנתי. מה עם ישראל ראוי להתנאות לפני השם במצוות בשירת היום, בתוך ים סוף? מה? בסדר, מה התעוררתם? אני מבין שראיתם ניסים. מה זה קשור להתנאות במצוות? תשובה. תשמעו נפלא מה שעלה לי בראש. כמה זה אמיתי. זה אמיתה של תורה בסייעתא דשמיא. הרי רבותיי, לעם ישראל לא היה מגיע עם כל הכבוד לעבור בים. לא היה מגיע להם. כך כתוב. והמים להם חומה ממינם ומסמולם. אומרים חזל, חומה כתוב בלי וב. חימה. חימה זה כעס. חימה. למה? אומרים חזל, באה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של העולם, מה נשתנו אלו מאלו? מה שונה היהודי מהמצרי? למה זה יתבע וזה יצא? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה, עם ישראל עובדי עבודה זרה. מה ההבדל? זה תטביע את כולם או תוציא את כולם. אין דבר כזה, אין איפה ואיפה. מידת הדין, דין צריך להיות אמת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה אומר לך בדמי חיי? מה אומר לך בדמי חיי? נכון, אבל יש להם שתי מצוות, דם מילה ודם פסח. תעברו. תגידו לי, היה מגיע להם לעבור או לא מגיע להם לעבור? מידת הדין צודקת? כן, לא מגיע להם לעבור. תגידו לי רבותיי, מישהו שמעבירים אותו בחווה, איך מעבירים אותו? העיקר תעבור. אחד בא לעבור את המכס, טוב, תעבור. יש קולה? תעבור יום שוגע, תעבור, לפני שתוצאו לך את הראש גם. איזה קולה עכשיו? אפשר כשהוא ארמה? תקבל, תברח מפה ים הבול. זה בא? איזה תנאים יהיה לנו בים? תנאים, תעברו לפני שמידת הדין תבלע אתכם. תעברו. איך המשרד צריך לבוא בתוך הים? אתם יודעים איך? בתוך בוץ, תובעני, בתוך מים גועשים. תעברו, העיקר תעברו. אתם יודעים איך שמעביר אותם בים? ביבשה בתוך הים. אומר המדרש, עשה להם הקדוש ברוך הוא אבנים משתלבות בתוך הים. חוב הולנדי. קירות של ים סוף נהיו שקופים. שקופים. למה שקופים? ים, מים, שנהיה קרח, זה נהיה שקוף או אטום? אטום. קרח הוא נהיה לבן, כן, לא רואים כלום. עשה את הקירות שקופים כמו זכוכית. למה? כי ים סוף נקרא לגוזר ים סוף לגזרים. לגזרים שתי פירושים בחזל. גזרים זה אלה שגזרו את עצמה שעשו ברית, ולגזרים 12 גזרים. כל שבט עבר בשביל בפני עצמו. עכשיו, השבט, נגיד שבט ראובן. איפה שמעון? יאו, הלדי, איפה? אולי תבעו. איפה לוי? איפה יהודה? איפה? עכשיו, כולם דואגים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את המים שקופים. לוי, מוסח עינק. תפוג, שישמעו אותך. שמעון, פרח עליך. כולם מבסוטים, הכל טוב. עשה להם הקדוש ברוך הוא. מה עשה עוד? אומר המדרש, לא סתם ט"ו בשבט תמיד יהיה ליד שבת שירה. שבת הזאת, הנה ט"ו בשבט. למה? להראות לך שגם בשירת הים היה להם, גדל להם עצי פרי. בתוך הים. עוברים בזה מנגו, שזיפים. לך תדע, אולי גדל להם אפילו פירות יבשים. מי יודע? אולי אפילו את גוז קוקוס יצא להם שם עם קוף למעלה, זה רק עליהם גוזים. אני יודע מה, היה שם כמו אפריקה, כמו הודו. מי יודע מה היה שם? הקירות התפוצצו. ממה עשו עם הקירות, תזכירו לי? מים, איזה מים מלוכים. יצא מהקירות מים מתוקים קרים, קולרים. איך תדע, אולי גם סודה. ושותים, ואוכלים, והולכים, ושרים. השיר על השם כי גאוגה. עכשיו תגידו לי אתם. עם ישראל עושים חשבון. תראה, הרי לנו לא הגיע לעבור בים סוף בכלל. מידת הדין אמרה. ובכל זאת העביר אותנו השם. איך הוא היה צריך להעביר אותנו? אם זה ככה בחווה, כי לא מגיע לנו. בתוך הבוץ, ואיך העביר אותנו בכי יפה? האם הקדוש ברוך הוא שלא הגיע לנו, בכל זאת העביר אותנו, ואיך העביר אותנו הכי יפה? אנחנו שחייבים לו כל כך הרבה, לא נעשה את המצוות שלו הכי יפה. זה לי וענווהו אל אבי ברום ממנו. הנה לימוד גדול. שאדם ילמד, הלו, אתה עושה לכבוד השם, תעשה הכי יפה. שכאלה יש לך תפילין? כן, בשביל סבא שלי. אולי תלבש גם את המכנסיים של סבא שלך, מה אתה אומר? זה קשקוש. מה קרה לך תפילין של סבא שלי? בדקת אותם פעם? לא, מה קרה? סבא שלי,
גבאי. אנשים לא נורמליים. סבא שלי היה גבאי. היה כפילו לפעמים קורה בתורה. וכשהיה קורה, השם ירחם איך היה קורה. בולע את כל התפילה. וכל הד... מה זה קשקושים האלה, אבותיי? גם אם סבא שלך צדיק יסוד עולם, מי? מה אתה? תבדוק את התפילין האלה. מי אמר לך? תקנה תפילין חדשות. מי? מה? מה זה הקשקושים האלה? אחד בא לכנסת ציצית, צהובה, כובדת. אומר, זה מקריעת ים סוף שמרתי. זה שסבא של סבא של סבא שלי. תגיד לי, ככה זה אלי וענווהו, ככה מקיימים מצוות. באמת? לדעת לוותר מממוננו. לוותר מממוננו בכל מעודיך, בכל ממונך. תקנה דברים בכסף. הוא בא, חג סוכות מגיע, איפה הלולב שלך? לא, אני מנענע עם השכן. אולי גם תגור אצל השכן, מה אתה אומר? למה אתה קונה דירה? אני חייב בית. למה אתה חייב? הכל הוא חייב. מגיע למצוות, יש לשכן, שכן. מה יש לשכן? מה עם סוכה? יש לשכן. מצוות הכל של השכן. תפילי? יש לשכן, הכל מהשכן. למה? למה ככה, רבותיי? למה אדם לא ישמח במעשה המצוות? השם הציל אותך מפרעו, הציל אותך מלהיות עבד כל החיים שלך. לא תעבוד אותו? הוציא אותך מעבדות לחירות? אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה, אין לך בן חורין למי שעובד את השם יתברך? כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחת, כולנו נדע. אנחנו שייכים לעם קדוש, אנחנו שייכים לאבא גדול. רבותיי, בכל אחד פה יש פוטנציאל אדיר. אין לנו מושג כמה אנחנו גדולים, זה הבעיה שלנו, זה היצרה עושה לנו. הוא מפחד שאנחנו נדע מה אנחנו שווים. כי הוא יודע שאם נדע, אוי אוי אוי, מה יקרה? אתם יודעים שמישהו הולך עם מיליון דולר ביד, והוא לא יודע מה זה שווה המיליון דולר, ועוברים לפניו שמשון ויובב, עזב אותך, נו, זה, יש פה יער, בוא נשתול את זה, יגדל לך. אז רק כמה שהם יראו לו שזה לא שווה כלום, ונשתול, ועבדו עליו ויוציאו את זה מידו. אבל אם הוא יבין מה יש לו ביד, הוא יבין שכסף לא גודל על העצים, המטומטם הזה, אז הוא ישמור על זה כבבת נפשו. אם אנחנו נדע, רבותיי, מה זה מצווה אחת? מה אנחנו שווים? הערך שלנו? יצרה להצליח להוריד אותנו במאומה מעבודת השם. להיות חזקים. לדעת. בן אדם למקום, בן אדם לחברו. תדע לוותר? יוותרו לך. תדע לעמוד על שלך. אתם יודעים, השבוע דווקא קראתי סיפור, אני אסיים בסיפור הזה. תראו, כשמאמינים ויאמין העם, ויאמינו בשם ובמשה עבדו, תראו מה זה אמונה פשוטה של אדם פשוט. בזה אני אסיים, זה גם מקשר אותנו למה שאמרתי בהתחלה, על העריצות של כל שונאי ישראל, מי זה היה סטלין ואימח שמה, וגם בפרס, מי זה היה היתולות, חתולות האלה, זה החומייני הזה. שבת קראתי סיפור, פילפלאות. היה חומייני, אתם זוכרים אותו, זה הוא החמור הזה, היה שונאי ישראל. ומה שהוא עשה שם בפרס, זה אימה גדולה הוא הטיל. והוא היה חולה. ודאי שהיהודים סמכו שהוא חולה, אבל אוי ואבוי, מי שיקלטו שהוא שמח. הוא חתם בניבה. יש אחד חומייני, חומייני היתולה, החתולה מת. מת. יהודי אחד טיפש, נכנס לאיזה חנות של יהודי אחר, שהיה סוחר צורף. והייתה לו שם איזה קליינטית בדיוק גויה, שמעלית. שמעת? חומייני מת! זה הורגים על דבר כזה. שם הורגים על דבר כזה. והוא ברח. זאת הנבלה שהייתה שם. הרים הטלפון למשטרה, אמרה להם, פה מישהו שמח, ומי לשימה את בעל הבית, שחומייני מת. באו מיד משטרה, עצרו אותו משפט מוות. אתם יודעים מה זה? מוות. אתה שמח שחומייני מת? אמא שלו באה למשפט. אומרת לו, תגיד לי בני, אתה אמרת את זה? אמר לה, אמא, לא! אתה מפתיע לי, מפתיע לך, לא אמרתי, זה מישהו אמר לי, אפילו לא דיברתי, עשיתי לו, מה אתה משוגע? השופט פוסק גזר דין מוות. האמא, פרסייה, קמה, אמרת לו, אדוני שופט, אני יכולה להגיד משהו? אמר, תגידי. אמר לו, בן שלי צדיק, לא אמר. אמר לו, יש עדה. אמר, אתה יודע, זה לא יש עדה, יש שדה. זו שדה, לא עדה. היא משקרת. אמר לו, אבל היא אומרת ככה, את אומרת שהיא משקרת, מי אמר? אמר לו, בוא נעשה עסק, אני עושה איתך עסק. מה העסק? תן לי 7 ימים. אם העדה הזאת משקרת, היא תמות, הבן שלי משתחרר. ואם היא לא תמות, תעשה מה שאמרת. השופט, שעשע, לא? ימות, איך תמות? אמר, בסדר. העדה יצאה מבית משפט, הלכה ברגל, בא אוטובוס, עלה על המדרכה, לקח אותה לטיול. מתה! השופט, נגנב לו מוח! אמר לו, לך הביתה. לך הביתה, זה אמת. תראו מה זה מילים של אישה פשוטה. הימין הבא כזה בחוב 100%. זה לא אתה? מה הריבונו של העולם? זה לא הבן שלי. אם שקרת,
קח אותה לטיול עם אוטובוס. היא זכתה לטיול. לא כל אחד זוכה לטיול ביומו האחרון. איך תדע איפה תהילה בפרס, בין נערים וגבעות. אתם יודעים מה זה האמונה של, של אדם שמאמין בשם? האמין לאמונה שלמה, בלי שום כחל וסרה, כן עוד בלבדו. שתבח שמו ותהיה לעד. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, היה אדוני יפתחו. יהי רצון שנזכה באמת להתחזק בתורה ויראת שמיים טהורה. נעלה מעלה מעלה במידות ותורה ויראת שמיים, נזכה לגאולה שלמה ויראה בימינו, אמן ואמן.